נדורים דף נום בעזר שם צחון בעזר שם בדימישנה סוף דפר דקבלת. הנוידר מן החולוב, הצגה עשר תפומי לך מותר בקום. קום מדיבה עשר וסיגית הרויס ונימילה בשעס משתל תווק ממח תסקז. פונדם איזה מותר ודוס גית נשתריים בכלל החולוב. ורב יויסי אויסר. רב יויסי אלט, אז ורסי נוידר פור חולוב איזו סר איכת בקום. ואת זה נגמורי. מן הקום, אז אמן שעשה צריך פונקום, איז מותר בחולוב. הספשטס, אינם זנה למוידה. רובר, זוג דרן, אז מזן הברייסינג גמורה, אז בדם דינק צריך איכת רב יויסי, אז ורסי נוידר מן הקום, איז אוסר איכת בחולוב. למעשה בואון זה גמורי נשתו אז הברייסה, דרן גאטה אנדר גירסה, וסודו אז הברייסינג גמורי. זוג דמישנה בשאול אימר, הנוידר מן הגבינו, איז אפילה רוב קזן זנן גזלצינה, פונדס וגן אוסו בו בי מלוכו ותפיילו איכת נשקין גזלצינה, איז איכת בכלל דמנדר. הנוידר מן הבוסו זוג דמישנה, איז הרוסו נורים פלייש, או ברמוטר ברויטב, דוס די יויך פונדי פלייש, ובקיפו. די קליין שטיק לך פונדי פלייש, דוס גייט הרופ, אונטן אינם שולה הגדירו, דוס גייט נשתריים בלושם בנאות דום, אין כלל בוסו, אפילה באמס, דוס שטיק לך פלייש. ורב יהודה אויסר, דנוידר מן הבוסו, אסתר ברויטב ובקיפו. דרניס גוירס רב יויסי אויסו. אומר רב יהודה, איז לא יתונזר גירסה רבי דה ברנקטה סייאטץ וזיך, לא יתנרנס גירסה ברנקטה סייאטץ רב יויסי. מייסה ואוסר עולינו רבי טרפם, מיום זרגי אסות אוף פלייש ורב טרפות ונזגי אסות איכת בביצים שנזבש לו אימוי. זה פעם, אז איך תעזב ועשות הטעם פום פלייש איז אוסר, ממילי דרוי תמידי כיפו ועשות הטעם פום פלייש עם הנכת אוסר. אומרו לוי, דיבה למחלוקתוי של רבי יויסי מתנרנס גירסה, דו דיבה למחלוקת של רבי יהודה. כן הדובו בסגירכתא כרב טרפותא כגיאסרת, או בסניש כרייץ אונזה שיילי. אם עשה את רבי יויסי רב טרפים גיאסרת בזמן שיאמר בוסו זה אולי. עוד גזוק דישתי כפלי שזה נוסר אוף מיר, ישב ינפשי חתיך ידי איסורי, איזה יביא ידר איסר דתם פונדר איסר, איזה איכת אוסר דו איכת. שהנוידו מן הדובר המסוים די כזך ונסערב באחר. אם יש בבינוי סנטם, איז אוסר. איפסי נשתוקין שישי מנקן גידוס אוסר. או ברבוץ הגעסות סתם פלייש נשגי ויסה פלייש. זו גמיר, גייט נשתרן אין דמיסר, נו, פלייש עליין, ונשזכם ועושות הטעם פום פלייש. מרינג דמישנה נוח הדין, וסלויט ונזר גירסה לסמא משגירות אין הדין, לא יתרנס גירסה במלזן. הנוידר מן היין. ארצה געסות פום ויין, מותר בתפשיל שיש בו איתם יין. ועל יין גיטרן נו, די יין עליין. או באומר קוינו מיין, זה שאני טועים לסיז ונזר גירסה. ונופה לתפשיל דיווין, אם יש בו אינם תפשיל בנויסן טעם שנשתוקין שיש עם קנג דיווין, הרי זה אוסו, אילו יתרון זה גירסה, לספונג דיפרדיק הלוכה, ברגע עשה צחף זה גביס הווין, איזה רוסה ריכת, אם נתארו וספנן אינם טעם פונדם. דרן איניש גוירזה, ארז גוירס אומר קוינו מיין שאני טועם, ונעזוק נבל דמנט שצוגי לק שאני טועם, או תרגי עשה תכת הטעם וסריס טועם פונווין. ונדו בנגדרן הריזיקה הריכס, ואוז דירישוינים שטרן זך אוף הקשה. ואוסר מגיזן דו, אז תומר עוצה גיאסות הזך דו סלין, או דו ביין שאני טועיר מדרנס גירסה, ואותר אוסר איך את אינם טעם פונדם, ממילא הסחויז גמישנתיו שאיל עוד המדגי כוח תאיר מדי פלייש, המצר גיאסות הגביסה שטיקל פלייש, איז זוג מירה מדף בוידק זיין, צסידו הטעם, צסיני שטוקין טעם, צסידו שישי מנקן, צסישטוקי שישי מנקן. פרג נירישוינים, אם גימור אז דעה לזר וסוסר על סנדר איז דובו שיש לו עם הטירין. פבוס, ואז דעה מצווה צחשו איזה נפנדו, ממלט הסבר עמותו. ומרום הכלל, לפור פלצר נשע, סבורטוס מברטוס גברינקט, אז דובו שיש לו עם הטירין, אפילו באלף לא יבוטיל. רובר, אין פון דרישוינים, עד הטרס איז. אז דר כלל, פון דובו שיש לו עם הטירין, אפילו באלף לא יבוטיל, איז דווקא מסחוי סגימי שמים במינוי. ומרבים בשאין המינוי, הסברת יור בוטל אפילה שיש לו עם הטירים. ולמי סדרני דו מריך, אז דרישון עם פרגן לא יודע מה קשר פריף, מנשטריים גן צופילינדם, או בדיני קודה וסיזר חושב צוויסנה בבוסטרן, וסידר טעם הדובה שיש להם הטירים ואות נשבוטל, ופבוז עשתה כדווקא בעמים במינוי ודרישון עם זוג ודרני מסקים מדרישון עם. איז בבוסט אז דו צווי גנגינדם, רע שמתנרן. רשא אם בי יזוקת, הדרין יניז עד שתאכלנו באיסר, אכלנו באתו. ועוד אף שחפה לוזנוף ביטל, ואות ודיצה לסי זיים מוטו, למוש לולדו, זד אך שוי לופנדו, אסס כאן נט אסן גלטרית און צוקומן צו ביטל.
לא ידם פשטס, אשתו כחיל כפומים אמינוי, משאים אמינוי. רובר דרן זוג תדבורתי זזי. סיבבוסט, אז דמחליקס רבי יהודה מתחכומים. חכומים אלטן, אז איך את מים במינוי ורד בוטל, תומס ידושי שימנקג. רבי יהודה אלט מים במינוי איסקיימו נשבוטל. אלונת הסורויס פן הפוסיק, פידרן ברינקט. זוג דרן, אז חכומים זה ננכת מוידה בעצם צור רבי יהודה סלימוד, אז מים במינוי דף נשבוטל ויר. נור, דהניקוד איס, פבוס מים במינוי ורד נשבוטל. ויין זו עשיז דוימץ נמחבר, איזה נשמח לי שניש מבטל, דו זין צווי אנדר סורד זכן, זך קרינג, אין עמית נצווית, נמודות נפשט, עד הרוב איז גוי ורוף מיות, יבסמים במינוי, נרבי דצזמן, גן צזמן, וסיבות נשקים ביטל, כן הקריק צריך נשתיין עמית נצווית. עידו דינג איזה חביל המתחכומים, רבי יהודה אלט, אז דה הגדור איז דר סורד זך, אי בדוס איז אי ירון, דוס איז אי יר למושל, דסמים במינוי. מה שאין כחכומים זוגן, מדף וזוגסט די למושל ביצה שנולד ביומטב, איז אוסר צוסס אגנצי יומטב. מה שאין כאן סתם ביצה מזמותו. איז לא יתרבי לסמין במינוי. קומי חכומים על זה זוגן, סיניש מין במינוי, אבל דוס איז אוסר ונדוס איז מותר. איז יודו, איסנג דסוויש נם איסר מתנטר. מיקוק נשטוב דם סורד זך, נו מיקוק טוב דם איסר ואתר שבוי. עובר, ויטה כזיין, אז בית איזה ננטר, הסתכל, איז קוק מתק עובדי נקודה בית איזה ננטר, איז דקה דו זין, דקלל, אז מי במינו לא יבוטל. דו קומי חכום מזה זוגן, הדו שיש לי מתירים, למושל, אי וסיגבון גבור יומטב, צריך איז גמישין אנדר אייר, וסיז מוטר באכילה. זוג איך, תק, דו סיז אוסר, דו סיז מוטר. עובר, דימי, דאי, אי וסיגבון גבור יומטב, איז יש לי מתירים. מוצי יומטב, תוזיין מוטר, אידוס נישט, אין גנץ ניש גירות נצוד אנדר אייר. ודו סותכת, הצייד עשי דבר מוטר. ומסי דוח בי די אייר, אידוסי דזל ברמין. ומסי דוס איז אין גנץ מוטר, ודוס את בלד ור מוטר. ממילא דו זה נכחוי מוידה, אז על צמים במינוי, אינוס ניש בוטל. ממילא דו בנדורים אסמרדן במים בשאינו מינוי, זדו דו אייר וסי כוח מתפלייש למושל. איז ממילא אפילה די פלייש אות היתר, דו טאום פני פלייש, במיקן שוי זה נפנדר, זה אמית זה שוי נפנדר, או בסי צבא אנדר זכן, דו סיס פלייש, דו סיס ביצים. ממילא במים בשאינו מינוי, איז בורד בוטל אפילה שיש למתיר, מדגנצה נקודף יש למתיר איניז, אז דן סמול ידע סיור גירותן, ויפלסיטה כדזל בסורט מין. דוס די אריכס, פוחו יסו יויסוף, נמגרויס נרנדו. זוג די גימורי, עוד גלנטי נמישנה, אז הנוידה מן החולוב, מוטר בקום, רבי יויסי אסות. פרק די גימורף רבי יויסי, ולי גימורף השתית, אז די נקודה סמחלי כסיז, אז רבי יויסי אלט, אז ין זו וסיכום תרויס פון דמילך, איז בכלל דמילך, אלה זכם וסערום דם. אי בזי ורומינו, ומגילרן תמיש נסוף דם פייריק. האמת שצגה עשת מן האדשים פון לינזן, אוסו איכת בהשישים. דוס איז לינזן ווס מפרגלטוס מטוניק. אפילו מרופטוס השישים, אבל מה יש לסע אדשים? ורבי יויסי מטיר. איז הפחחומים אין אישבר. אפילו במילך זן זה מטר בקום, אבל קום איקי מילך נישט. מה שאין כאן השישים, אפילו מוטוס גיפרגל מטוניק, אלא סדיין לדשים, שישקינה אסור זך. או באפרה ביויסי, זיכר שוויון. אבל מה דורדו בשישים וסיזמה משדשים, סנור גיפרגל, ברופטוס השישים ואותושין, הרויזי גם פנם כלל, פנם איסו, פנם דשים, קושקן קום, וסענדר זכן גנצן. זוג די גמור אלוהי קשי. נישדוס גימנט, אז דודה מחליקס, יסוידיס, וישן רבי יויסי מתחכום, מסגית רעים בכלל, סגית שרעים בכלל, נין. סיפור שדימן שרוף מוס וסמיימס יש כמחליקס. נויד הרינות גרד אין זיין פלץ, מרקי אסרי ומרקי אסרי. בעשר לרבונון, איני פלץ וחכומים, יזכורו לחלווה חלווה פעמילך מגרוף מילך ולקומה קומה. כן עוד שגרוף מפקו מילך. בעשר לרבי יסי, לקומה נע מקורו לקומה דחלווה. הוא אמר ברופטוס קומה דחלווה שם אובי וולו ויזוסו. מה שאין כבדעדה שאם כן רופטוס נשת עדשי מתוגונויס. מרופטוס השישים. אותו סינגנץ נאנדר נומן, פדפר אלט רבי יסיז, אז סימוטר. פרק דרן, או תוכפיות גזות הדרן גאת הגירסה, אז רבי יסי אסר תפקר תכת. איזמי לנוידה מן החולו ואוסו בקום, ולדיקום עדיין שם חולו ואולו ורופטס קום מדי חלווה. או בנוידה מן הקום, פבוזר אוסו בחולו ורופטס נישט חלווה דקומה. זוג דרן, עמידיו זוגן, אז מבעל מרופטס קום מדי חלווה. עידו סמכת, אז קום מתחול ודיזל בזך, מילא ווסר דמנטנו, איזרו סרים בידי. זוג דגימורת תניה, אנוידה מן החולוב מוטה בקום. מן הקום מוטה בחולוב, סגד וחכומים.
מן החולוב מותר בגבינו, מן הגבינו מותר בחולוב. אמן שעשה צח מן הרויטב, מותר בקיפו, דשתיק לחפש לזדור אונטן, מן הקיפו צגי עשות, מותר ברויטב. אם אומר בוסו, זה אולי, עושו בויו ברויטב ובקיפוי. הנוידה מן היין מותר בתפשיל שיש בו איתם יין, אומר הכהן עם יין זה שאני טועם ונופל לתוך התפשיל, אם יש בו איתם יין, הרי זה עושו. זוג דמישנה, הנוידה מן הנובים מותר ביין. הפלסיגי תרוי ספוני הנובים. מן הזייסים איזה מותר בשמן. אפילו רוב זייסים שתי תפה שמן, זייסים נשקוי אלה לשמן זייס. עובד זיין אומר כהנם זייסים והנובים אלו שאיני טועם, עוד השני טועם, עושו בוהן וביועצה מהם. אז למה יסדו לו צווי שינויים בדי סייפה? קודם כל עוד גרד ונג אלו ונג ויסה, הוא נכת על צוגי לקט שאני טועם, אבן זה נגימור רבוסי לנקודה. זוג נגימור רבוי רום החומה. אלו דווקא, אוי שאיני טועם דווקא. לא סיסגמם פושט פרום בחומה, הסיגנו גאי נפוני בידי. דישאי לי סודר אלו איז דווקא, ונושא אני טועם לגור נישור, או נושא אני טועם דווקא, ונדר אלו לגור נישור. איסל כדאי תוך אלו דווקא, שאני טועם לא מלי ווזה מישנוס דמנט, ונגמוד כן תחפי נפקרת. אז אי, כשאני טועם דווקא, יפבוס, אופן דמנט, אלו, מותון יחבר שתו עדי לידוך. לתר את זה זו קומש מלון. דימיש נדק תסוד, אף אגב דאומה שאני טועם. אידו אמר אלו מיצה, ואילו אילוי. ונועדי מפקרת. אז כן, אני טועם דווקא. ונדור זה דימיש נצוג אלק תאילו צוזוגן, אז אפיל את גזוק תאילו, או תצוג אלק תשאני טועם, יסקולו לינדם איך די ואי מידי שם. אתה נשוג אלק תשאני טועם, אפילו לזוק תאילו, ינשקולו לינדם די ואי מידי שם. פרק דרן, המדבל גלייר ברינגן, אז דה מיש נשפטו. האמת שזו קוינום פיירויס אילו אולי, איזרוס נישנו מדי פיירס נורכת בחילופי מסמת גיבית נקגנדם, ונכת המוצאים גזיית וסגיבוקס נזרכת אוסו. עובד זין הזוקט, קוינום פיירויס שאני טועם, און זוגן אילו, איזמות בחילופי בגדוליהם, זאת מן כלו, אז מיתן זוגן אילו, איזרוס בחילופי בגדוליהם, מיתן זוגן שאני טועם, און זוגן אילו איזנישט, זאת מן כלו, אז דר אילו מרדיזך, ונשאני טועם מרדיזך, איספונג וחילופי בגדולים, דפך את זין, לי אין יאי מידי שמן, זוג דרה נסיעות שכין קשר. ועל אין חילוף מגידול עם מדבור תיז, האימבלדו לזוג את אילו אותו סגימח תזיב היא אקדש. ובאקדש ידע כלל, אז חילוף אקדש וגידול אקדש, איזה איך תעשה. מה שאין כדוק שאני או איכל שאני טועם, אותו נשגרת בן גיביסה, אותו נשגימח תזיב היא אקדש, איזה שאתה עושה חילוף מגידולים. אבל פקר אותו גזוק, אז דווקא שאני טועם, דווקא מנרס דו סלים. מנרס די חילוף מגידולים, אסתו נשדו סלים. אבל מי רדן ונגיעי מצ'מן, לסגן סענדה נידן, סענידן וסיזיוי צא ממנו. ממילא דוקא מפשטיינה, דוסיס דבסר, דעבורת אילות, דעבור שאני טועם, עוד תשכין קשר. לקצו דרן שפטר ריכת, אז נראה מסניז, אז דה ברייסר, מספרות גיברינקט, אתה מזוג בוסר זה אולי, איזה רוסר, ניש נור אינדי קיפה, נורכת אינדי רויטב. ממילא די רויטב, ידו חזה וסירין תרויס ונפלש, די קיפור אינד תרויס. איז ועדין יאי מצ'מן, איזה אינו חנאמה, נו מזוך תסוס פוישת זין פונה מישנה. איז פבור מן פוישת זין פונה מישנה שפטו, עומר רובה תושמה, דימיש מסדרן דמנט. אמן זו קוינון פיירויס או אילו אולי, עוד קוינון הן גיביסה פיירס לפי, עושו בחילופיין ובגדוליין. יפונה מדימישנה דמנט ניש יויצה מהם, נו חילוף מגדולים או ביויצה מהם אותו. ולגמור תצטרפה שתנה, אז יויצה מהם איזה אגרסר החידיש. עוד נשתנה כבר נגנצה צורם, השם כי חילופה מתגדולים, ידי צורי נוח קיים. עוד דף שתיין יויצה, כל שכי חילופה מתגדולים. זה גמור עניין, הוא עדין אפילו ביועיץ מהמוסון. איי פרק סטף, אבוסטה נשמע שמיע גמיין דוס, ופקר דוס אגרסר החידיש, נשמות מביזית סגימנט. והוא עדיף אלי לשמוע נדה חילופי כגידולי אין דומה. חילופי אין, אם בכלל נשתרו ספונגו פאיסו. פונדס וגן, אפילו סנגנצה צווי תזח, ילו סדבי גידולים, כל שכן במיץ, יין, מצ'ם וסגית הרויס פונדם עליין, הזיכר. ומילא פפאפ נשדף תום חפ יויצה, נוחן זון, חילוף ומתגידולים. כמה נשפוי שזיין. תושמע, ושתית וייטר דורות נינים ישנה, ויזם נשדמנטו אילו, נתגזוק, קוינום, פיירויס, שאיני אויכל, עודו ושאיני טויים, מוטו בחילופין ובגידוליין. אם אשמע דווקא אינם יזמוטו, אבל תומס יזמוטו רכתין יויצה, עוד דף שתי יויצה, וסגרסר החידיש, אז יויצה זמוטו. אם אשמע הוא היויצה מן, עושר. זה מה דינקודה איז, אז ברגע דמנט שאיני אויכל שאיני טועם אפילו און זוגן אילו, איזדוס דינקודה וסעסות. אין תפה דגמור אינו חנאמה, תק אז אם אותו גרת, אז דוס אגרסר אחיד איש יויצה צזוגן, הדוס איז מוטר, ועל יויצה גית אחורי ספונגוף האיסו. נור איידה דלולנוסים ברי שיויצה מן,
תעקב על התגבולת מר זונג דרכי לשפון חילופין, איז לא נוסיב נאמה בסייפה יויצא מנפלית הכי אינדי סייפה, איז עודפת הקשטיין יויצא מביזמוטר, און כל שכנז הרזמוטר אינדי חילופין. איזה מה יש לניש קיראי, ומביא לרחוב אונחב נמזל בן לא שום פונדי רישה. תושמה, ממגילה נתיני מישנה אומר רב יהודה, מה יש ועושה רב טרפון אולי ביצים שנזמן שלו אימו עם ידיפלש ועושה דרגי אסות? אומרו לו, אם עושה, בזמן שאומר בוסר זה אולי, שהנוידו מן הדובו וניסה רב באחר ויש בבינוי סנטם, הרי זה עושה. זה פמן כלור אבוס דובות ברגע מזוג זה, אפל מזוג נשאני טועם לו שאני אוכל. זוג דגמור אינו חנמה, באילו לא יקום יבוא יולן דדפקו. אז אם את גרית קלורין די מישנה, אז אי בנאמן ז'וקט אי בוסר זה אולי צו, פי רויס אילו איזה רוסר, איך נינם תמוס גיטר רויס פונדם, איז קולשקן זה ארד נסר פונדם, מי זה גיטר רויס פונדם, יין, מיט שמן, איז אילו תק הזיכו, כי מי בו אלון, בשאין איתויים, דו זה די מישנה לק צו, אין איתויים, דווקא, ודי מישמן צזוגן עודר עודר, עודר גזוקט אילו, עודר גזוקט שאני איתויים, איזה רוסר ביין ושמן, אוי לאו דווקא. ונדו זה למי שנלק צו שאני טועם, אני מתפירת גזוקת. אז אפילו הזוקת שאני טועם, איז אותה גזוקת אילו, איזה רוסה ביים ושמן, אותה ניש גזוקת אילו, אלף ניש שאני טועם. דו סידי בויה. תושמע, מומגילרנט, נפרדי קבלת, אמן ג'וק דאג, דוגים שאני טועם. עושו בהם בין גדוילים, בין קטנים, בין חיים, בין מבושולים, ומוטר בתור איסטרופו, ובציר. שתי דו, אז הזוקת שאני טועם, ופונדס וגניז המוטר אינדר ציר בסגייטר רויס פוני פיש, זה פנד עבור תזדף כאילו, בשניתו ימח נשכי ניסו. אומר רובה, הוא כבר יוצא מהם. כן זה היה מנמן ג'וק שניתו ימיז דווקא. ונתומר סגייטר רויס שפטר נוח זה נדר גייטר רויס פונדם פיש אמיץ. איזה רוסר אינדם, וסגייטר רויס פונדם. דוס ישתת את זה המוטר בציר, אז איך את ציר בסגייטר רויס פונה פיש, פרדם נדר עובדם ציר, אינשחל כניסה, דרך איסר יש חלופם פיש. ממילא זה איזה חלדר איסר, אתם מזגית הרויס פונם פיש, או בעזב של הרויס פונם פיש, פרדם עובדם יש חלקי ניסו. איז למה איסה גבלים דעש האלה? איז דרן עם הסקם להלוך איז הזה. תומר זוקת אילו, אז אם אותו גירת איז פושט, אז הריזו סרכת ביועצה בהם. תומר זוקת נור שני טויים, איז הסופק, סגבלים הסופק, ומבלץ הספיק כדוי רייס לדף מגיין לחומרי. מרינג דרן, אז המחליקס הראשונים, ווסי דבורת שאני טויים שאני אוכל. אנדר זונג הדבורת איז, ולקצו איבר יקברתו. זוג דרן דו סיסגות או שאני טויים, ווסדה דמנה לא שונה טעימה, או דקן זונג אכילה. או בשאני אוכל ווסוויסטה, אז הזוג קוינום פיירויס או אילו, את עבר רוס רכת בענועה, אבל עבר רוס לא באכילה. זוג דרן, או דקן זונג קוינום פיירויס או אילו באכילה אולי. דרבות שאני אוכל איזמשמה איך בסיגי טרויס פונדם. ממילא זוג דירי שוינים, אז לא ידעים באשבוי ובסכני זוג אולי, בסלוש אופן הנדר, או תגימו זוג שאני אוכל, אין אשתו דוקי ניברי קברתו, איזה אני אשתו עשה ביועץ המם. או בדרמבם זוקת, אני אשכחי לי כנדה מתשווה. אבל דבורת איזה נשדי איברי קברתו. מורדו לושן, שאני יויכל, שאני טויים, איזה משמע אלה זכם וזגי תרויס פונדם, אלה אכילס נלת אימס וזגי תרויס פונדם, ממי לכת באשווה, ברגע זוקת שאני יויכל, עודה שאני טויים, את עבר עושר איכת עם וסיגי תרויס פונדם. בזדו איזדף נון בייז.